קראתם בערוץ של האחיות הכי טובות. היום נראה לכם איך אנחנו עושים צמידים. קניתי המון ערכות צמידים. אתמול הכנתי 3 צמידים ומהממים. אתמול קניתי את הערכה והיא ממש יפה. אז פתאום חשבתי, למה פשוט לא לעשות סרטון? איך להכין? אוקיי, כמו שאתם רואים כבר כזר חוט, והחוט הזה הוא ממש הוא נמתח שיהיה יותר נוח, וגזרתי אותו, ומאיפה שלקחתי אותו, תסתכלו רגע, אתם רואים שיש פה משולש או משהו? הנה, אתם רואים את המשולש הזה? אז כאן יש קו שאתם לא רואים אותו, אז הכנסתי את קצה החוט בתוך הקו, ואז ככה אם נופל לי חרוז אז הוא לא ייפול. אז יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, יש לי פה יש לי פה 2 ערכות, פשוט לא רואים את השנייה, פשוט היא כאן, פה פשוט לא רואים אותה, אבל את זאת רואים, ואני ממש אוהבת את שתיהם, אז יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, אני אעשה לי צמיד מהיצירתיות שלי, ואחרי זה אני אראה לכם איך יצא לי. רגע, חכו. אוקיי, אני אתן את המצלמה, אחרי זה אני אראה לכם איך יצא לי, ואני אראה לכם איך קושרים את זה. היי, מה קורה? אתם רואים שחזרתי אליכם ממש מהר, אבל זה לא נכון, כי אני עושה את זה כבר שעתיים, תסתכלו על זה. כל זה מהמם זה. יואו, זה אחד מהאלפים שעשיתי אי פעם. כמו שאתם רואים את העיגולים הגדולים האלו, הם סמיילים. פשוט לא רואים אותם, אבל אלו סמיילים. עשיתי באותו הצבע שיהיה יפה, שיהיה משולב. וזה ממש יפה. אוקיי, אני נמצאת פה כמעט שעתיים ומכינים את הצמיד הזה. ממש כיף לי. ועכשיו אני אראה לכם איך אני קיבלתי כאלו שאפשר לסגור את הצמיד. אפשר לעשות את זה, אבל זה לדעתי זה ייקח טיפה יותר זמן. ואיך נעשה את זה שזה ייקח פחות? טוב, מקסימום נעשה את זה ונשתדל עם מה שיש. טוב, אני אעבור לכם בעוד 10 דקות בערך. ושכחתי להגיד שלכם זה יהיה רק כמה רגעים. אוקיי, אפשר להגיד שזהו, זה צמידי ילדים כמובן, אבל הם ממש חזקים, כאילו, וגם נמתח, רואים זה נמתח, זה גם יכול להיות בתור גומיה על השיער, אני תמיד מנסה את זה, והוא מהמם, הוא יפה, ממש אהבתי, אני הולכת להשתמש בזה המון, ואם אתם רוצים, אתם יכולים לפגוש אותי, תמיד תבואו לגינה בירוקה, ממש קרובה אלינו. ומדי פעם אני באה לשם לגינה, ואיזשהו יום אני אראה לכם, אני שם ואני כבר צמידים, אבל בבקשה תבואו, וגם כל אחד מקבל אפילו מתנה, ואז כל אחד מקבל ממני מתנה מהצמיד. אז יאללה תהנו, ותודה רבה שצפיתם, ביי. ואתם הייתם בסרטון של האחיות הכי טובות. סליחה שלא הייתי בסרטון, אבל פשוט קראתי קצת ספר, אז לא יכלתי להיות בסרטון. נכון, ביי. אתם הייתם בערוץ של האחיות הכי טובות, ביי. לב.